בסוף פרשת בראשית כתוב ונוח מצא חן בעיני השם. יש מציאת חן, קדוש ברוך הוא, יש בני אדם שמוצאים חן בעיניו. אצל מי עוד מצאנו את זה? אצל משה רבנו. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא בפרשת כי תישא ספר שמות, וגם אמרת עליי, גם אמרת אליי, מצאתי חן בעיניך. משה מזכיר לקדוש ברוך הוא שהוא אמר לו, מצאתי חן בעיניך. מה זה המציאת חן הזאת? מדוע, במה זוכה אדם למצוא חן בעיני הקדוש ברוך הוא? כתוב בספרים הקדושים דבר נורא מאוד. מה יהיה מציאת חן? כאשר אדם מוסר נפשו להתפלל על עם ישראל, אכפת לו מהזולת, הוא רגיש למצב של עם ישראל. כשאנחנו רואים שכל כך הרבה יהודים נמצאים בהרחקה, בריחוק, בהסתרה, בצמצום, ולא יודעים מימינם ומשמאלם. וזה לא מעורר בחנוכה, זה מעורר בתנו רחמים, ואנחנו מתפללים על עם ישראל. שהקדוש ברוך הוא יזכה את עם ישראל לחזור בתשובה, על ידי זה מוצאים חן בעיני הקדוש ברוך הוא. המציאת חן זה שאכפת לאדם מזולתו. ואף על פי שכתוב אצל נוח שהוא לא יתפלל על בני דורו, אין הכוונה שהוא לא יתפלל בכלל, אלא באמת נוח יתפלל הרבה על בני דורו. רק חז"ל מדגישים שנוח לא עשה את המסירות נפש של משה רבנו. לכן משה רבנו הוא גלגול של נוח, והוא תיקן בעצם את חסרון התפילות. אבל הוא באמת גם נוח וגם משה מצאו חן בעיני הקדוש ברוך הוא בזכות המסירות נפש שלהם עבור זולתם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.